איך מתחיל הסרט הזה אצלך בשבת? כמו כולם, נכנסתי ב6:30 בבוקר לממ"ד, עם מתחים כבדים בצבע אדום. נשארנו שם, אני לבד, השכן לידי התקשר לשאול מה המצב. אנחנו שומעים צרחות של מחבלים ויריות בלתי פוסקות, הפגזות כל הזמן, אין לנו מושג מה קורה. באיזשהו שלב השכן הגיע אליי, ושנינו היינו בתוך הממ"ד. בינתיים אנחנו כל הזמן שומעים צרחות בערבית ויריות. אני הייתי בקשר עם עדי, פעם אחרונה, בשעה 11 דיברתי איתה. בסביבות 1:30 המחבלים חדרו אליי הביתה. התחבאנו בארון. הם פוצצו את הדלת. השכן שלי נרצח. אותי הם שלפו מהארון. הם הביאו אותי לסלון של הבית. ואז הם הביאו את שני הילדים, את אשל ואת נגב אליי. מאותו רגע הם העבירו אותנו בין בתים כשהכל הרס וחורבן ודם. וכמה ילדים? אשל בן 4.5 חודשים, ונגב לקראת 4. ואז בעצם מה, מוליכים אתכם ביישוב ומה? מעבירים אותנו בין בית לבית. כשכל הזמן יש יריות בדרך, כל הזמן שלוליות של דם, הם שורפים את הבתים, רכבים שרופים. ואז הם מוציאים אותי ועם הילדים מחוץ לבתים, והם הובילו אותנו אל הגדר שעוטפת את הקיבוץ. היה שם פרצה בגדר, אנחנו מתחילים ללכת לעזה. אני והילדים והמחבלים כל הזמן אמרו לי קוויק. בינתיים יש כל הזמן יריות. אנחנו ממשיכים. עברנו את הגדר. הילד מבין? הוא שואל אותך נגב? נגב היה על אחד המחבלים על הכתפיים, הוא כל הזמן רק צרח שהוא רוצה לרדת. אשל היה עליי. ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה, אני רואה את הבתים, והם אומרים לי, הם עושים לי ככה עם היד. מורידים את אשל, והם פשוט הולכים לכיוון עזה, ואני נשארת עם שני הילדים, ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים. ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה. לבד, ברגל, עם שני ילדים של השכנה שלך. לבד ברגל, עם שני ילדים. הם הלבישו אותי. שבעצם את בתוך עזה. כשהם הוציאו אותי, כן, אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת, אנחנו כבר לקראת עזה. הבתים שבעזה מולי. כשהם הוציאו אותי מהממ"ד, מלבישו אותי ב3 חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. שני ילדים איתי, עשיתי מין סל לאשל, ונגב שהיה פצוע ברגל מרסיס. זחל, והיה איתי קצת על הגב, והלך ברגל, והוא היה אמיץ. ובדרך יש כל הזמן הפצצות. ואז אנחנו מגיעים לגבול, ואני רואה עוד חוליה של מחבלים. הם ראו אותי, לקחתי את הילדים, הסתתרנו מאחורי גבעה של חול. הם לא פגעו בנו והם המשיכו לעזה. והמשכנו ללכת, האמנתי שנגיע, פשוט האמנתי שנגיע, הם חייבים לחזור הביתה, הילדים. כמה זמן ההליכה זה? אני איבדתי את כל העניין של הזמן. הבטחתי שאנחנו נגיע לפני השקיעה, לפני שיהיה חושך. הגענו לקיבוץ, הגדר הייתה סגורה, הפרצה תוקנה. אנחנו רגע, חיכיתי שהגיעו איזה חלוץ, אף אחד לא הגיע, ואנחנו עדיין מחוץ לגדר של הקיבוץ.
שבקיבוץ יש מחבלים. הנגב נרדם על החול. בקיבוץ כבר לא היו מחבלים, ממה שהבנתי. אני רואה תנועה של רכבים שלנו, של אנשים שבעצם ניצלו. ודרך איזושהי פרצה בגדר הכנסתי את הילדים, נכנסתי גם, ונכנסנו לאחת השכונות, ואז הגיע מישהו מולי, הוא צעק לי מי אתם, והבנתי שזה מישהו ישראלי, ונכנסנו לאחד הבתים. יו. תגידי, ובשעות האלה שאת הולכת עם שני הילדים עלייך, איך את מסבירה לשל את הסיטואציה? הוא בטח שואל איפה אמא שלו. הוא לא שואל איפה אמא שלו, הוא רק רצה לנוח, הוא רק רצה לשבת. אמרתי לו שאנחנו צריכים להתרחק מהאנשים הרעים, ושאנחנו צריכים לחזור הביתה לאנשים הטובים. אמרתי לו שאז נוכל לשבת, שיחשוב מה הוא רוצה לאכול, ותכף נראה את אבא. תגידי, איך מסתיימת התופת הזו? הגענו לבית של השכנים בקיבוץ. התקשרנו לאבא שלהם, לענני. ומשם לקחו אותנו לגבולות. איך את אביטל? אני בחיים. אמא שלהם נהדרת, וצריך שהיא תחזור הביתה. שיחזירו את עדי הביתה לילדים שלה. יש איתך מישהו עכשיו? אני רואה, את עדיין בסערה ובקושי ענק. אפשר שלא להרגיש את זה. יש איתך אנשים מסביב? אני עם המשפחה שלי. את בסדר? כן, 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 כן. אני בסדר. איך הילדים? איך אשל ונגב? מה את יודעת? הם אתמול הגענו לירושלים, הם מטופלים בשערי צדק. הם נשכחו, הם נשארו להשגחה בלילה. נגב נפצע ברגל שלו, יש לו שבר, חדר לו קליע על הרגל. והקטן הזה, בן 4.5 חודשים, הוא שאף המון אבק שריפה, אז התפקוד של הריאות פחות טוב, ויש לו חום, אבל הם שניהם יצאו מזה. הם שניהם יצאו מזה, כי הם חזקים. אנחנו ניתן אנרגיה לילדים המתוקים האלה, ואמא שלהם תחזור הביתה. אמן. אביטל, את גיבורה, אין לי מילה אחרת. את באמת באמת גיבורה. בתוך תופת תפקדת עם הילדים של השכנה שלך. והצלת אותם, והצלת את עצמך, ועשית מסע רגלי לעזה, ויצאת מתוך עזה, בקור רוח מדהים, באמת. אני, את יודעת, רוצה לראיין הרבה מאוד אנשים, את באמת אחד האנשים הכי עוצמתיים שפגשתי, וחזקים, ובאמת להצדיע לך למה שעשית, ולכוחות שלך. תודה רבה לך.